טוב, אז בוא נכתוב שיר מחמש מילים רנדומליות שיוצאות לנו. שלנו. עלייך. זיכרונות. וואה, זה יש שיר עצוב, אני רואה. אבא. סבבה. ועיניים. טוב, בוא נתחיל לעבוד. כל הרגעים שלנו נשארו בזיכרונות, היום כשכבר אין אותנו, אין לי פתרונות, בלילה לא עוצם עיניים, המחשבות כבר משחקות כשאני חושב עלייך, ועוברות כמה שעות, אבא ואמא לא יודעים שאני נשבר על הסדים,